איך מגדירים מרחק? אז מסתבר שאפשר להגדיר מרחק בהמון דרכים. יש למשל מרחק יוקלידי, זה מרחק רגיל שלמדנו בגיאומטריה, כן? זה מרחק, זה נוסחה למרחק. אבל יש הרבה מרחקים אחרים, יש מרחק יוקלידי אבל בלי שורש, יש מרחק מנחטן, שזה מרחק על לוח שחמט, יש מרחקים שאני אפילו לא יודע, קנברה, יש מרחק צ'בשה, בלה בלה בלה, יש פירסון קורליישן, יש קוסינוס קורליישן שקשור למקדם המתאם של פירסון, אתם רואים, יש המון מרחקים, זה קצת מפחיד בהתחלה, אבל לא צריך לפחד, משתי סיבות. סיבה אחת, אני מראה לכם עכשיו, לא צריך לעשות את זה, אני רק מראה לכם, יש מודול דיסטנס, מרחקים, אני אזרוק אותו בצד, אתם רואים, זה מודול מרחקים, תסתכלו, כאשר אתם משתמשים בו, הוא נותן לכם לבחור מרחק שאתם רוצים, יש פה, אני יודע, 10 מרחקים בעצם, אפילו זה, בחתה חרויה, כן, יש פה 10 מרחקים, אתם תוכלו לבחור מה שאתם רוצים, כמובן יש פה יבקלידי, מרחק יבקלידי הכי פשוט, יש קוסינוס יחסית פשוט, ויש מרחקים שונים, אז זה לא מסובך להשתמש, פשוט מודול מרחקים נותן לכם מרחק. אתם יכולים לשאול אותי למה צריך כל כך הרבה, או איך יודעים במה להשתמש. אז כאן אני יכול להגיד לכם, יש כללי אצבע. למשל, עבור טקסטים, מרחק קוסינוס עובד לא רע. זה ניסיון שמראה שעבור טקסטים קוסינוס עובד לא רע. עבור תמונות, הרבה מקרים גם מרחק קוסינוס עובד לא רע. אבל באופן כללי לא יודעים. כלומר, או שאתם צריכים לחפש בספרות, בספרים, באיזה מרחק להשתמש, או שאתם יכולים לנסות כמה מרחקים שונים, ובעזרת cross-validation לבחור מרחק הכי טוב. אתם יכולים להשתמש במרחק, נגיד זה, מרחק זה ומרחק זה, ולראות מי נתן לכם תוצאות הכי טובות, ואז לבחור אותו. אז שתי גישות. גישה אחת, לקרוא בספר מה מקובל, ואז לנסות מרחק הזה, ואם אתם לא יודעים מה מקובל כי אתם עושים משהו חדש, אז אפשר לנסות כמה מרחקים ולבחור הכי טוב אם יש הכי טוב. אז לא צריך לפחד שיש הרבה מרחקים, בסדר? כמובן לכל אחד מהם יש גם משמעות, מה הוא מסמן. אם תרצו לדעת מה המשמעות, צריך לקרוא. אז איך קוראים? לוקחים מודול דיסטנס, אתם רואים יש פה help. אז אם אתם תרצו לדעת יותר, אתם יכולים לקרוא. כדי להשתמש לא חייבים לקרוא, אבל אם תרצו לעשות משהו לשם מחקר, כדאי לקרוא כדי להבין יותר טוב מה עשית. בסדר, אז צריך לבחור מרחק. והיום נעבוד עם טקסטים, עם טקסט, אנחנו נעשה מרחק קוסינוס. פעם הבאה נעבוד עם תמונות, גם נעשה מרחק קוסינוס. כי הרבה מקרים המרחק הזה עובד לא רע. בסדר. יש שאלות? אתה מחבר את הדיסטנס הזה? נראה, נראה, עוד מעט, עוד 15 דקות, זה נראה, כן, כן, כן. זה נראה. אוקיי, יש לי דוגמה, כן. עכשיו רציתי להראות לכם עוד דוגמה מלאכותית. זו דוגמה מלאכותית, תסתכלו. חברים, יש פה מודול חדש, אני מכיר לכם עכשיו אותו, מציג אותו, הוא נקרא Paint Data. Paint Data. המודול הזה, מה שאני עושה בו, עכשיו אני אראה לכם, אני מייצר בו בעזרתו דאטה, שאין לי דאטה, אני מייצר אותו, אני מצייר אותו. זה מודול, תשימו לב, אתם לא צריכים אותו כך חוקרים, זה מודול ללמד. עכשיו אני רוצה ללמד משהו, אז אני פשוט אצייר דאטה שאני צריך, בסדר? אז זה מודול בדרך כלל למידה. אוקיי, אז אני לוחץ עליו, וכאן אני מצייר דאטה, אתם רואים תצפית, עוד תצפית, עוד תצפית. אני סתם מצייר דאטה, סתם שתי עננים של דאטה. אוקיי? זה דאטה שלי. זה דאטה מלאכותי שאני עכשיו ציירתי. נגיד שבציר X יש לנו ציונים במתמטיקה, ועל ציר Y בוא נגיד ציונים בפיזיקה. בסדר? אפשר, אפשר. כן. אז זה דאטה מלאכותי שאני ציירתי. אוקיי. האם אתם רואים כאן אשכולות? כן, איך שאנחנו רואים,
אפילו, כי זה דאטה דו-מימדית, אנחנו רואים שזה אולי איכשהו אשכול אחד, וזה אשכול שתיים, ואפילו אנחנו יודעים עכשיו מה מהות, נכון? מה מהות של כל אחד מהאשכולות? מה בעצם מסמן את האשכול הזה? איזה סטודנטים? זה סטודנטים חלשים, נכון? או סטודנטים שצריכים עזרה. ואלו הסטודנטים יותר חזקים שיכולים לעזור. שיש מטען. כן. אבל אתם רואים כאילו, כאן זה קל גם לראות מה הם גושים, אשכולות, וגם כאן קל להבין מה מהות. בדרך כלל זה הרבה יותר מסובך. אוקיי, אז אני מריץ את הנוטציות ואני רוצה להראות לכם משהו. Clear my drawing. יפה. עכשיו אני רק רוצה להראות לכם איך תעבוד על הדאטה הזה, אלגוריתם קלאסטרינג, שעוד מעט נלמד. אל תעשו עכשיו, אנחנו נלמד את זה היום. רק עכשיו אני מדגים. איפה שקפים? בוא נזיז אותם בינתיים כאן. אוקיי, אז תסתכלו, זה רק דוגמה הדגמה. אני מחבר לי כאן אלגוריתם שיודע למצוא קלאסטרים, נלמד אותו היום עוד רבע שעה. זהו, זה מוצא לי קלאסטרים. אני אומר לו, תמצא לי שתי קלאסטרים, ואני מציג תוצאות. סקאטר פלוט. סקאטר פלוט אתם יודעים. תסתכלו, ציירתי דאטה, ביקשתי למצוא שתי קלאסטרים, שתי אשכולות, ואני מציג את הדאטה. בואו נראה עכשיו ביחד האם הוא עשה עבודה טובה או לא טובה. הנה, אני אומר, תבחר צבע של קלאסטרים. אז כאן הוא סימן לנו בצבע קלאסטרים שהוא מצא. מה אתם רואים? מחשב שלא מבין דאטה שלנו, הוא לא יודע מה זה ציון במתמטיקה, הוא לא יודע מה זה ציון בפיזיקה, הוא רק קיבל נקודות. תסתכלו, הוא עשה עבודה טובה או לא טובה? הוא עשה עבודה טובה. הוא מצא קלאסטר אדום, ומצא קלאסטר כחול, ושתי הנקודות האלו הן נקודות בעייתיות, אבל הוא בחר אותן להיות אדום. תשימו לב, הוא לא יגיד לנו, חברים, כאן סטודנטים חלשים וכאן סטודנטים חזקים. זה מחשב לא יודע להגיד. אבל הוא יודע להגיד לנו, יש פה שתי גושים, זה גוש ראשון, זה גוש שני, אם אתה רוצה, תנסה להבין אותו. בנוסף לזה שהמחשב נותן לנו גושים, הוא יכול להגיד לנו מה האיכות של הגושים. האם זה משהו מאוד, כאילו אחד דומה לשני, או שזה משהו כזה מבולגן, למרות שמצאתי גושים הם לא יציבים. אז כך עובד קלאסטרינג בגדול. אתם רואים, זה לא רע, זה ממש לא רע. תשימו לב, אם הייתם אומרים למחשב במקום שתי קלאסטרים, תמצא לי שלוש, הוא היה מוצא שלוש, הוא לא יודע, אתם נתתם לו פקודה, הוא ביצע פקודה. הייתם אומרים לו, תמצא לי ארבע קלאסטרים, הוא היה מוצא ארבע. מחשב יעשה מה שאנחנו נבקש. אבל צריך לדעת מה לבקש. כי עכשיו כבר לא כל כך ברור מה ההבדל למשל בין קלאסטר הזה לקלאסטר הזה. אוקיי. אז כל זה עדיין הייתה דוגמה, בסדר חברים, עדיין אנחנו לא למדנו איך עושים את זה, רק רציתי להראות לכם. אז תזכרו, מודול Paint Data זה מודול שלפעמים אתם תרצו להשתמש בו, אם סתם אתם רוצים לצייר איזשהו דאטה ולשחק איתו. לא לקחת דאטה מוכן, פשוט לצייר, לזרוק כאן הרבה נקודות, ואז לעשות איזה עיבוד. אז יש כזה מודול שנקרא Paint Data. בסדר? בעיקר אני משתמש בו בשיעורים. אוקיי, אז אני חוזר לרגע לשקפים. אוקיי, אז זה מה שעשינו. ציירנו דאטה, מצאנו שתי קלאסטרים, זאת הייתה חלוקה די טובה. הבנו שזה הסטודנטים החלשים ואלה הסטודנטים החזקים. עכשיו שאלה חשובה. איפה קלאסטרינג, איפה חלוקה לאשכולות יכולה לעזור לנו, לחוקרים ולפיפרות, למה זה חשוב? אז יש פה כמה הסברים, אתם יכולים לחשוב על הסברים נוספים. הסבר אחד, אם יש לנו דאטה מורכב ואנחנו רוצים לנבות משהו עבור דאטה, אז אנחנו יכולים לחלק אוכלוסייה לאשכולות, לגושים, ועבור כל גוש לבנות מודל ניווי. לא לבנות מודל לחיזוי על כל הדאטה, כי דאטה יכול להיות מאוד לא הומוגני, מאוד מבולגן. אז אפשר לחלק דאטה לגושים, ועבור כל גוש לבנות מודל משלו. זה דבר אחד. חלוקת דאטה לגושים עוזר לנו להבין דאטה שלנו יותר טוב. כי אם אנחנו מבינים שיש לנו מספר גושים, אנחנו יכולים לנסות להבין כל אחד מהגושים, ובסופו של דבר נבין דאטה שלנו טוב יותר.
הנה כמה דוגמאות פרקטיות. תחשבו שהגושים, התצפיות זה מטופלים. אז יכול להיות שהשקולות שונות של מטופלים מצריכות טיפול רופא שונה. יכול להיות, למשל, בוא נחשוב על חדר מיון. כל החולים בחדר מיון אפשר לחלק לגושים, לאשקולות. אשקול של חולים שצריכים טיפול נמרץ. אשקול של חולים שצריכים טיפול בינוני, כאילו במהירות בינונית. ויש קול של חולים שיכולים לחכות, שזה לא דחוף. חלוקה כזאת של חולים בבית חולים במיון יכולה לעזור לרופאים. ואני חושב הם משתמשים בזה במיון, נכון? כי נותנים לשם משהו שחור, אדום, כאילו הם יודעים לסווג את החולים. אז זה יכול לעזור. עוד דוגמה. חברת פרסומות. חלוקה של לקוחות לאשקולות יכולה להגיד לחברה איזה פרסומת להראות. יכולה להיות שיש אשקול, לא יודע, של אנשים מבוגרים, גברים מבוגרים, אז צריך להראות להם פרסומת א', אשכול של הורים צעירים, אולי צריך להראות להם פרסומת ב', אשכול של ילדים, צריך להראות להם פרסומת ג'. אז חלוקה לאשכולות יכולה לתת לנו טיפול או אמצעי יותר מתאים לכל אחד מאשכולות. אם אתם עוסקים בסיווג, למשל, של ציורים של צעירים, או טקסטים שכתבו בתקופות שונות, אז אם אתם תעשו חלוקה של אשכולות, לאשכולות של הטקסטים, אז יכול להיות שיהיה לכם אשכול שטקסטים שנכתבו לפני ספירה, וטקסטים שנכתבו אחרי ספירה. זאת אומרת, לאשכולות יכולה להיות מהות מאוד מאוד חשובה, למשל מבחינת היסטורית, או מבחינת מי צייר את התמונות. יכול להיות שיש לכם אשכול של צעירים מסוג א', ואשכול של צעירים מסוג ב', שציירו מסוג בטכניקות א' ובטכניקות ב'. אז חלוקה של הדאטה לאשכולות יכולה לעזור לנו. יכולה לתת גם לחוקר השערות על הדאטה. תחשבו שיש לכם דאטה, אתם לא יודעים בינתיים על דאטה כלום, ואתם הרצתם אלגוריתם למציאת אשכולות, ופתאום אלגוריתם אומר לכם, אני יודע או אני חושב, יש בדאטה שלוש אשכולות מאוד שונות. יש בדאטה שלוש אוכלוסיות. ואז פתאום חוקר מתחיל לחשוב, יש לי שלוש אשכולות? למה? בואו ננסה להבין מה כל אשכול נותן לי. ואז מזה יכול להתגלגל את המחקר, או הבנת דאטה יותר טובה. אז חלוקה לאשכולות זה משהו מאוד טוב ומאוד שימושי, למרות שאין לנו משתנה תלוי. או שיש, אבל אנחנו לא משתמשים. אוקיי? זה משהו מאוד מאוד חשוב ושימושי, אנחנו עוד מעט נראה איך עושים את זה. בסדר? ברור? ברור שזה חשוב? כן? השתכנעתם קצת? אוקיי. עוד דבר אחד שחלוקת לאשכולות יכולה לעזור לנו, לחיפוש תצפיות חריגות, outliers. תסתכלו, נגיד זה היה דאטה שלנו עם ציונים, וחילקנו אותו לשתי אשכולות, אתם רואים, זה אשכול אחת, זה אשכול שתיים, זה גם שייך לכחול. אבל מה אתם רואים כאן? יש כאן נקודה שמאוד רחוקה ממרכז של גוף שלה, מבית שלה, נכון? זה בעצם הבית, כאן יש מרכז, ואתם רואים את התצפית הכחולה הזאת, למרות שהיא כחולה, היא מאוד רחוקה מאיפה שכולם גרים. זה מעורר לחוקר סימן שיכול להיות שזאת outlier. זה לא תמיד ככה, אבל זה יכול לעזור לנו למצוא outliers. אשכולות יכולים לעזור לנו לחפש outliers. למה חשוב לחפש outliers? דיברנו על זה, כי צריך אחר כך להבין למה יש כאן תצפית חריגה? אם זה טעות חריגה, אולי צריך למחוק אותה, כי טעות חריגה יכולה לשבש חלק מהמודלים. ואם זה לא טעות, אז יכול להיות שזה משהו חשוב שצריך להבין. למה יש כל כך, יש פה שאלה, אני רואה מאודי. אוקיי, יש פה שאלה מאודי טובה, האם אפשר לעשות חלוקה לאשכולות בלי להגיד למחשב כמה אשכולות אנחנו רוצים? אז היום נענה. התשובה היא כן ולא, אודי, עוד מעט נראה איך עושים את זה. תודה על השאלה. אז אשכולות יכולים לעזור לנו גם לחפש חריגות. כמובן, הכל זה בחצי אוטומטי. מחשב נותן לנו תוצאות, ואנחנו, אנשים, צריכים להבין את התוצאות. עוד אולי כמה שנים מחשב גם הבין את התוצאות, אבל בינתיים אנחנו צריכים להבין את התוצאות. עוד דוגמה, זה משהו אמיתי. אפשר לעשות, זה פרויקט שנעשה פעם באורנג', זה פרויקט צעצוע. לקחת תמונות, זה לא תמונות אמיתיות, זה תמונות מצוירות של חיות,
זה גם אתם תוכלו לעשות אחרי שיעור הבא, לא של היום, שיעור הבא. אפשר לקחת תמונות ולהגיד לאורן שנמצא פה גושים. ואם אתם תעשו את זה אחרי שיעור הבא, הוא ימצא לכם גישים. ותשימו לב, מחשב שאין לו מושג על החיות, על הציורים, על, לא יודע, על הפרווה, על האוזניים, על כל דבר, אין לו מושג, זה חלוקה שהוא עשה. ותשימו לב, זה ממש לא רע. כן, אתם רואים ציפורים כאן, חוץ מזה, כי הוא חשב שהוא דומה לזה, ופרות, כל הפרות וסוסים הם כאן, הציפורים הצהובים הם כאן, כלומר, הוא עשה חלוקה לא רע. עוד פעם, זה היה משהו מאוד פשוט, אפשר להגדיר כאן יותר גושים, אבל תסתכלו, זה נראה ממש לא רע. זה עשה מחשב שלא מבין כלום. הוא מבין רק לקרוא מספר, לחבר מספר, ולעשות כל מיני אלגוריתמים, כן? זה מי שמכן להוראות, נכון? אתה צריך להסביר לו מה לחפש בשביל לעשות את הקלאסטרים. אתה, כאן אתה פיקסל אומר... כזה, פיקסל אחר. כן, אבל זה אוטומטי. זה אתה פשוט נותן ל... יש מודול שידע לעבוד עם תמונות. זה מה שנלמד פעם הבא. אז בסופו של דבר, מה שנעשה פעם הבא, אתה תגיד, תיקח כל התמונות, תיתן אותו למודול לתמונות, ולחבר לזה קלאסטרים, תגיד לו שלוש, והוא ייתן לך שלוש קלאסטרים. אבל כמובן, יש פה כל מיני פרטים קטנים, כן. אבל עדיין זה נראה לא רע, ואתם תראו איך עושים את זה פעם הבא, כאשר אנחנו נלמד עבודה עם תמונות. אוקיי, אז רעיון של אלגוריתם נמצא אשכולות, אלגוריתם האלה הם מתמטיים, הם עושים כל מיני אופטימיזציות מתמטיות, אבל בגדול הם מחלקים לגושים כך שהם רוצים למזר מרחקים בתוך הקבוצה, לעשות אותם הכי קטן שאפשר, ולמקסם מרחקים בין הקבוצות, זה בגדול. כמובן יש נוסחאות, כן? זה לא כל כך פשוט, כי אתם יכולים לשאול אותי מה זה למזר, מה זה למקסם. בסדר, אז יש אלגוריתמים שממזרים גם את זה ומקסימים גם את זה. אוקיי, אז זה הרעיון. אורנג' תומך במספר אלגוריתמים שימושים לקלאסטרינג. יש לפחות 5 מצאתי. אני אסביר לכם 2 הכי פשוטים. אנחנו נלמד ביחד K-means ו-Hierarchical Clustering. זה הכי פשוטים, אבל יש עוד, אם תרצו, יש עוד לוויאן קלאסטרינג, דיביסקן ומיינפולד, יש שונים. אנחנו נלמד רק 2. בסדר? כי זה יספיק לנו. למה יש כל כך הרבה גישות? כתמיד. אין גישה הכי טובה. אי אפשר להגיד, זה הכי טוב, תשתמשו בו. אז לכל אחת מגישות יש יתרונות וחסרונות. אין מה לעשות. ולכן אם אתם תרצו להשתמש כדי לדעת מה חיסרון ויתרון של כל אחד. אני אסביר לכם היום רק על שתי אלה.